מה קורה מכם? ברוכים בסרטון חדש. אנחנו בסרטון של איך לעשות מודים ב-GTA. סוף. בואו נתחיל. הולכים לגוגל, כותבים GTA 5 מודס, נכנסים לאתר הירוק, הולכים לכאן לחיפוש, כותבים, חשוב להיות באנגלית, menu, סבבה. עכשיו לוחצים על Enter והולכים לכאן. אוקיי, לוחצים על דאונלוד ואז זה מעביר אתכם לכאן, ואז לוחצים עוד פעם דאונלוד ודאונלוד, הנה. אוקיי, עכשיו שאתם ראיתם שזה הוריד לכם את זה, אתם הולכים לסקריפט או וי. אתם לוחצים על זה, לאתר השחור. עכשיו אתם רואים פה את כל זה, אתם יורדים ללמטה ויש לכם פה דאונלוד, לא SDK, לא ללחוץ על טופיק און, דאונלוד. לוחצים, close, ואז כמו שאתם רואים בהורדות, יש לכם את כל הקבצים שאתם צריכים. אתם מוצאים, הולכים, אם אתם באפי גיימס, אתם הולכים לכאן, חכו, אתם הולכים לאפי גיימס, אוי כמה זמן, אתם לוחצים לייברי, ואז 3 נקודות, manage, חיפוש כאן, חיפוש הקבצים, והנה מצאתם כל הקבצים. ואם אתם בסטים, אז תחפשו ביוטיוב, כי אני לא יודע איך לעשות את זה בסטים. טוב, אז אם אתם בסטים, תלכו לדיסק מקומי, לפרוג'ם הזה, יהיה כתוב לכם פה סטים, אתם לוחצים עליו, ואז על GTA V, ויש לכם את כל הקבצים. או על הגרנד טט אוטו 5 נראה לי. טוב, אז אתם הולכים לקבצים של זה, אתם הולכים פה, לוחצים על מסמכים, שמים את הריבוע הזה גם כאן, ואז אתם הולכים למוני, כאילו מניו, כאילו. אוקיי, הקבצים שאתם משחררים לכאן זה מניו ASI ומניו סוף, ואז כשאתם שחררתם אתם יוצאים, נכנסים לסקריפט עוקבי, הולכים לבין, משחררים את שתי אלה לכאן ואת זה, ולבחור בדברים. ואז כשאתם שחררתם הכל, אתם יוצאים, עושים מיקס, נכנסים ל-GTA. אוקיי, כשאתם פה בתפריט של הסטורי מוד, אונליין או RP, settings וקיוט, חשוב שזה יהיה בפרימיום ולא ב-Invergence, זה המספר הזה, המשופר, אז אתם לוחצים על סטורי מוד. לא חייב שיהיה לכם את הרקע של המכוניות, זה אני עשיתי. אגב, חשוב להיכנס עם הסטורי מוד ולא באונליין, כי אתם תקבלו בן. אוקיי, כמו שאתם רואים, נכנסתי. עכשיו אתם יוצאים, לוחצים פעמיים F8 טוב, כדי לזוז למטה ולמעלה, מחצים. רואים מחצים, למטה למעלה, וכדי להיכנס לאפשרות, אתם לוחצים Enter. מי שלא יודע איפה זה Enter, כאן. כאן אתם בוחרים אפשרות. כאן אתם יוצאים מהאפשרות שבחרתם. כאן אתם זזים למעלה או למטה. יהיה לכם גם תמונות שאתם תנסו לשדר מכונית, לי אין את זה כי לא יודע. אופה, עכשיו אני יוצא מהאפשרות, מהמניו, נכנס למכונית, וזהו. חברים, תודה שהייתם איתי לאורך כל המסע הזה.